חברים וחברות באו איתי לשחק ברובלוקס בפארקור. אוקיי. בפארקור, קודם כל, אם כמובן שאפשר לעצב פה, אז סליחה. אז כמובן שאני אעצב. בא לי את זה. וואו. איכס. טוב, הלכתי לקחת קפה, אני כבר חושבת. אומייגאד, יש פה הרבה דברים. עדיף את זה. לא. טום. אוי שיט. אוקיי, זה קשה קצת. יש. או שזה נעלם. המשכתי. אוקיי. זה הפארקור של האיש הירוק הזה שכולם שמים אותו. כאילו זה טרנד עכשיו. כאילו זה כן טרנד אולי ברובלוקס, אבל אני בחיים לא אשים את הסקין המזעזע הזה. צריך ללמוד מחר. אחרי מה נשים את זה, תחכו חודש אני לא אשים את הסקין המכוער הזה. וואי, איך אני גרועה בפארקורים, אני סטונית את זה שאני גרועה. כן, אני גרועה. לא, תודה. הסקין הזה מכוער ברמות. יו, איך האיש הזה שם אותו? זה גרועה, נימל, זה כל כך סבל להיות גרועה. מי שיצר את הפארקור הזה הוא טוב, אבל למה בצבע ירוק? אפשר להבין. טוב, סליחה על זה. אפשר לקבל את זה? Thank you. לא קיבלתי. בוא נראה מה זה. לא הבנתי. טוב, נראה לי אפשר להשיג פה. כן. עם 4 כפות, אבל יש לי רק 4. ולמה מי שאני אקנה ב-49 רובקס כפה הם פיסקוץ. כל זה היה אחד. איזה כיף זה סוד זה הכי כיף. לא.